שלך. כל מה שאתה אומר מעכשיו מצולם ומתועד. הבנת? שלא ת... אתה רואה? יש מצלמה, אתה מצולם ומתועד. כל מה שתגיד יכול לשמוע נגדך בבית המשפט. ברור לך? א', דיברת בטלפון בזמן נהיגה. שאמרתי לך לעצור, המשכת בנסיעה. לא מעניתי לאיפה, המשכת בנסיעה, נסעת יותר מ-600 מטר. ואני אמרתי לך לעצור והמשכת לנסוע. אז כרגע אתה יושב באוטו לא זז סנטימטר. ברור לך? Yo, vamos a ver, vamos a ver.